נשים וחברות יקרות, היום אני רוצה לדבר איתכם ולספר לכם על הבשורה של 2019 בתכשירי קוסמטיקה של האנטי אייג'ינג. לאחרונה הכרתי את חברת בריאה, תזכרו את השם, חברת בריאה. בריאה היא מעבדות ישראליות שיושבים בקנות, זה איפשהו שם ליד גדרה, ולאחרונה הכרתי אותן והם ביקשו ממני לבדוק את התכשירים שלהם. התכשירים הם חומרים פעילים, מבוססים על צמחים אך ורק שגדלים בארץ, עם תמציות צמחים ושמנים ארומטיים. כל החומרים הם חומרים פעילים בטכנולוגיית ה-HL-PAS. ויש להם ניסיון מעל 20 שנה עם מעבדות מחקר מאוד מאוד משוכללות ומתקדמות, בשיתוף פעולה עם חברות, עם מעבדות אמריקאיות. עד עכשיו הם שיווקו את המוצרים שלהם ברחבי ארצות הברית ובהצלחה גדולה מאוד וברחבי אירופה. ומעכשיו הם רוצים שגם נשות ישראל יכירו אותן. מה שאני רוצה להראות לכם, איך אני מטפלת בעצמי עם התכשירים של חברת בריאה, לפני ואחרי. אז אני הולכת ותכף אחזור ותראו אותי מטפלת בעצמי. אז יאללה, ביי. שלב ראשון, אני מנקה את האור ניקוי עמוק עם הסבון שהוא מאוד מאוד נעים, משאיר את האור לך עם סבון הג'נסיס. שוטפת אותו כמובן ומיד עוברת לשלב השני. אחרי ששטפתי את הניקוי של הג'נסיס על הפנים, האור רך נעים, ואני עוברת לשלב הבא. לאור היבש אני מורחת את הרדי, שזה מספר 1, רדי. רדי הוא למעשה מכין לנו את אור הפנים, מכין לי כרגע, מכין את אור הפנים, זה סוג של פילינג, קל מאוד, כדי מוריד את השכבה העליונה הדקה ביותר של האפידרמיס, ומכין אותי לשלבים הבאים, בכדי לקלוט טוב בהמשך את כל החומרים הטובים. אני מחכה בערך 5 דקות, ואז אני מתחילה לאבד אותו על האור, בכדי כמובן להוריד את השכבה הדקה העליונה של האפידרמיס ושוטפת את זה.
אז אחרי שסיימתי עם הפילינג, אני עוברת לשני השלבים האחרונים. האור והידיים חייבים להיות יבשים לחלוטין. אור הפנים חייב להיות יבש לחלוטין. לנגב אותו טוב טוב עם המגבת, לנגב טוב טוב את הידיים, ואני עוברת לסט. מה זה הסט? הסט הוא למעשה, שוב, חומר פעיל, אוי, זה אפילו קצת מהקצץ על האור, חומר פעיל שפותח את הנקבוביות ונותן לחומר החשוב ביותר בשלב האחרון לחדור אל הדרמיס וההיפרדרמיס, שם הוא יקבל את כל החומרים הטובים של הצמחים והחומרים הפעילים. ומעליו אני שמה את הרנוביישן, את מסכת ההתחדשות שמחדשת לי את כל התאים ואור הפנים, חודרת אל, כמו שאמרתי, אל הדרמיס וההיפרדרמיס. זה מחמם, חבל על הזמן, זה ממש חם. אני משאירה את המסכה כ-15 דקות. אחרי שחלפו להן 15 דקות שאני עם המסכה, אני מסירה אותה במים פושרים, ואז אני ממשיכה לשלבים הבאים. תלוי אם זה ביום, אני שמה את הקרם יום ומסביב לעיניים את הסרום של העיניים, וכמובן אם זה בערב או בלילה לפני השינה, נשים את הקרם לילה. וגם על הצוואר, לא לשכוח שהצוואר הוא חלק מהפנים. כל הפעולה הזו נעשית כולל הצוואר, מההתחלה ועד הסוף. אז אני שמה את הקרם. ומעליו אני יכולה לשים את סרום המתיחה. אני לוקחת ממש גרגר קטן, הנה תראו, גרגר קטן קטן קטן, ותופחת אותו אל תוך המקומות של הקמטוטים שאני רוצה שיראה מתוח קצת. זה ממש מותח. וזה מחזיק כמה שעות. אפשר לשים את זה גם אם אתם יצאתם לאיזשהו אירוע מעל מייקאפ, ממש לטפוח.
אז תודה שצפיתן בי, ואני מקווה שיכולתי להעביר לכן את ההרגשה של כל התחושה בזמן הטיפול. ואם אתן רוצות, אתן יכולות להעביר את זה לחברותיכן. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אז ביי, להתראות.